זה משחק מכור מראש, זה באמת מזל. אתה לא חושב את הגלגל. זה האמת, זה לא מקרי, זה לא יכול להיות. אמרתי, זה לא יכול להיות מקרי. אני מוכן לחשוף משהו בפודקאסט הזה. הבעיה היא לא האסטרטגיה שלי, הבעיה היא לא ICT. עשיתי מחקר על ICT, לא על הבן אדם, על האסטרטגיה עצמה. לא. יש כאן משהו אחר, אני לא מסכים, ולמה? בנרות תמיד היה ספק, אבל בסופו של דבר... זה הצד האפל של התעשייה, שלא מדברים. הרבה אנשים, גם מהתעשייה, שיקמו גבה. שוט, מי אתה ליאל קופל? אז שלום משה היקר, תודה רבה שערכת אותי כאן בפרק שלך בפודקאסט. אני ליאל קופל, בקרוב מאוד, עוד חודש, בן 26. מדהים. סוחר כבר זו השנה הרביעית מסחר יומי, על הנסדק, חוזים עתידיים, ואני מניח שבפרק של היום אנחנו הולכים יותר לצלול לדרך שלי במסחר, אבל אני התחלתי את הדרך שלי כסוחר פרייס אקשן, משם התגלגלתי ל-ICT, והיום אני סוחר עם בוקמאפ, ליקווידיטי היטמאפ, שאני מניח שזה גם תחומך, אנחנו ניכנס לזה עוד מעט, וזהו, בין היתר מפעיל קהילת מסחר, מלמד, נהנה ממסחר, מדהים. נהנה מהחיים, נגיד את זה ככה. קודם כל חשוב ליהנות מהחיים. חד משמעית. חשוב מאוד. תשמע, קודם כל באמת כיף לי שהגעת לכאן לפודקאסט של אורדרה, אהלן. אתה מכיר אותי קצת כזה, אולי מהמדיה יצא לך אולי לראות, אני מתעסק בעיקר גם בבוקמאפ, אורדר פלואו, אם זה היטמאפ, אם זה גם האקספלוז'ר, יש תחום רחב, יש לאיפה להעמיק בו תמיד ותמיד, ואפילו כשמעמיקים בו יותר מדי, הולכים לפעמים לאיבוד מהר מדי, חד משמעית. לפעמים צריך לרוץ על זה ליד דווקא. אני יכול להגיד לך שזה אחד הדברים שמנעו ממני להיכנס, כי אני הכרתי את בוקמאפ עוד מתחילת הדרך שלי, אבל כשאתה מסתכל על התוכנות האלה, ואף אחד גם לא מלמד את זה, בטח לא בשפה העברית. נכון. אתה ישר מתרחק. אתה אומר, מה זה הדבר הזה? כאילו, אין לי קשר לזה. זה לא כמו גרף נרות. אני יכול לומר לך שאני אני 7 שנים במסחר, אני יכול לומר לך לאחר באזור השנתיים, נחשפתי לבוקמאפ, נרתעתי מזה מאוד. אמרתי, אוקיי, כאילו, אפשר לקלל פה, אחי. מה זה החרא הזה? אמרתי, כאילו, מה זה הדבר הזה? תשאיר אותי בגרף הפשוט והקלאסי, ואז הבנתי גם למה לא הרבה אנשים בכלל מלמדים על זה, כי זה כל כך מורכב ללמד על זה, לעומת להציג גרף נרות. אתה מציג גרף נרות, אתה מציג סתם לקחת נזילות, קל להראות הקווים, לעומת להסביר עכשיו מה זה פאקינג היטמאפ. חד משמעית. עכשיו לך תסביר בינם מה זה הנזילות הזאת, ולמה היא נעלמת, ולמה הספר מתרוקן, זה פתאום בוא רגע עצור. אז אני חושב שרק על זה מגיע לנו שפו, אחי. באמת, על זה שאנחנו מצליחים להביא בכלל ולהנגיש את זה לצד השני, שיבין משהו. חד משמעית, אני גם חושב שכשאתה נכנס פתאום ועושה את המעבר מגרף נרות להיטמאפ, או לאורדר פלואו בכללי, אתה מבין שדרוש איזשהו מינימום של אינטליגנציה, כדי לדעת להעביר את החומר הזה. חד משמעית. כי כדי ללמד אחרים את החומר הזה, אתה צריך קצת יותר להיות מאסטר מאשר גרף נרות. זאת אומרת, אם אתה שואל אותי אם אני צריך ללמד מישהו גרף נרות, פתיחה, סגירה, אתה יודע, אם אני מדבר ICT, אז fair value gap, איסוף נזילות, אז אתה יודע, לקחת גבוה, לקחת נמוך, תצייר קו, זה האיסוף שלך. נכון. זה עולם אחר מאשר מה שאתה רואה בבוקמאפ. לגמרי. יותר מזה, אני חושב מי שדווקא נכנס לאזור האורדר פלואו, זה אנשי ההיגיון. מה זאת אומרת? כי אנחנו לפעמים מחפשים את הלוגיקה כל הזמן מאחורי הקלעים. למה הנר זז? אוקיי, ראיתי שהנר זז, מדהים. אבל רגע, למה? ולמה שעכשיו באמת המחיר ימשיך איתו כשאני בעסקה? פתאום אתה מחפש את הלוגיקה ואת ההיגיון, אז שם המספרים פתאום מראים לך אשכרה מה קורה. אז זה גם נותן איזושהי תחושה מנטלית יותר רגועה של, אוקיי, אני רואה שבאמת יש פה קונים. אוקיי, אני רואה שיש פה נזילות. ולא לשער איפה זה. פתאום זה עושה לך כזה, אתה מרגיש שדווקא לך זה משהו שעשה לך משהו אולי קצת במנטלי, אפילו הרגיע אותך? אני מאוד מתחבר למה שאמרת, הבת זוג שלי אומרת שאני מזל בתולה, אז אני תמיד בן אדם של היגיון. ואני לא מאמין במזלות ובדברים האלה, אבל בזה אני מאוד מאמין. אני בן אדם מאוד לוגי. אני כל הזמן חייב, דרך אגב, גם ICT לדוגמה, יש לו המון מודלים. מסכים. ויש לו המון כניסות, ויש לו המון אישורים. אני כל הזמן עבדתי על בסיס סמך אישורים ספציפיים מאוד ועם מודל אחד, אוקיי? לא שיניתי ולא התפזרתי, למרות שב-ICT זה מאוד קל, כי יש לו המון קונספטים וכאלה.
ואותו דבר, זה גם מה שהוביל אותי, אני מניח שבמהלך הפרק הזה נדבר על זה, על איך הגעתי בכלל להתעסק עם בוקמאפ ועם אורדרפלואו, אבל אחד הדברים זה באמת מה שאמרת. באמת, אני רוצה רגע שנייה אחת לראות את מה שאני מחפש, ולא סתם לסמן קווים, אוקיי? שזה לא יישמע כאילו אני בא עכשיו חלילה ללכלך על אנשים שסוחרים בגרף נרות, אבל אתה פתאום מבין שאתה אומר, בונה, אני ציירתי קו, אבל מי אמר שהמהלך ייעצר באותו הקו? אוקיי? ככה על קצה המזלג, נגיד את זה ככה. תשמע, אני אומר לך את האמת, ואני פותח את זה, עם כל ההייט שלי על ICT, יש בזה המון מההיגיון, ויש בזה המון משהו שיכול לעבוד. הנה, אמרתי את זה, הבעיה בזה, זה לא דווקא האסטרטגיה, זה הבן אדם עצמו. אם לפני רגע, אוקיי, אני אסביר את זה ככה, יש לך משהו מישהו מציג לך משהו שעובד, אתה אומר, וואלה, מגניב והכל, אבל אתה קצת חוקר לבן אדם, ואז אתה אומר, כל מה שהוא מראה שהוא מצליח לעשות, לא עובד לו, הוא פעם אחר פעם מפסיד, יש את רובין קאפס... מכיר, חד משמעית. אחי, הבן אדם בא כאילו אתה רוצה רגע להסביר בחצי משפט למי שלא מכיר מה זה הרובינס קאפ? כי אני ואתה מכירים. בעקרון זו תחרות בינלאומית, עולמית, משהו מטורף מאוד, שבדרך כלל כל הסוחרים הטובים ביותר בעולם נרשמים לשם, וזו תחרות שעורכת בין 10 חודשים ל-12 חודשים, מאוד מאוד תלוי בפרק זמן, מתחילים בדרך כלל עם $10,000, ואומרים לך, תתחיל לעבוד, תתחיל לעשות תשואות. ומי שמגיע לתשואות הכי גבוהות, זוכה בתחרות. חד משמעית. והוא כבר שנה שלישית, לדעתי, שהוא פשוט שורף את התיק. הוא שורף את התיק, הוא אומר, הנה, אני מגיע, 90% בום בחודש. אחי, 90% הפסד בחודש. גם אם אתה ממש ממש טוב, זה לא הגיוני מספרית, אחי. עכשיו תן לי להגיד לך משהו, אוקיי? תן לי להגיד לך משהו כסוחר ICT לשעבר. כן. אני, גם כשאני הייתי סוחר ICT ומלמד ICT, תמיד אמרתי את אותו הדבר. יש דברים שהבן אדם הזה אומר, שלפי דעתי, גם הוא לא מאמין בהם, אוקיי? גם הוא לפעמים, אני לא יודע איך הוא מוציא דברים מהפה, שהוא אומר אין לי מושג איך הוא מאמין לדברים האלה שלפעמים הוא אומר. אבל, עם כל זה שהוא בן אדם שנוי במחלוקת, ועם כל זה שכולנו מבינים שבסופו של דבר הוא צריך לדחוף את התוכן שלו ולהישאר ויראלי, והוא צועק וצורח, גאון שיווקי, אין מה לדבר. נכון, 100%. עם כל זה, עדיין אני חושב שהקונספטים שלו, שאני רוצה עכשיו ללמד בן אדם מתחיל, קומפליט ביגינר מסחר, יש דברים בקונספטים שלו שאי אפשר להתווכח עליהם. תשמע, fair value gap, זה כן איזשהו מומנטום, אתה מבין? order block, זה כן אזור שאפשר להגיד, אוקיי, זה אזור ששווה לקנות או למכור ממנו. נזילויות של סשנים לדוגמה, או איך שהוא מחלק את היום לפי ווליום, אתה מבין? קונספטים פשוטים שאתה רוצה ללמד בן אדם מתחיל מסחר, או איך למצוא bias, איך לעבור בין טיים פרמים, יש בזה היגיון. ואתה רואה שגם הרבה פעמים זה גם מצליח. נכון. עובדה, אני הייתי רווחי עם זה, אני מכיר סוחרים רווחיים, אני מכיר סוחרים גם שהם בטופ, שהם סוחרים ICT, אבל בסוף צריך להבין שאנחנו צריכים להסתכל על עצמנו. אנחנו צריכים לדעת לקחת את סט הכלים הזה, אוקיי, ICT, אתה לא יכול לעבוד גם עם order block, גם עם breaker, גם עם fair value gap, גם עם inverse, גם עם פיבונאצ'י, עם OTים, תיקונים, עם breaker block, אתה כבר נאבד, אתה מבין? אז בן אדם צריך גם לדעת להבין שגם הוא עושה הרבה עבודה שהיא שיווקית, וגם לדעת, אוקיי, איך אני לוקח את הסט כלים הזה וכן מצליח איתו. מסגל לעצמי איזושהי שיטת עבודה. תשמע, ICT זה יכול לעבוד, זה יכול להצליח, אבל כשאתה סוחר ICT, אתה קודם כל צריך לדעת איך השוק זז מהבסיס שלו. נכון. ואתה, כשיש לך פתאום את ההיגיון והלוגיקה, ואני לא מדבר על אורדרפלו, אני שם אורדרפלו בצד. מבחינתי אתה סוחר רק גרף נרות, ואתה יכול להצליח רק עם גרף נרות. זה לא, כאילו, הנה גם אמרתי את זה. עובדתית. זה עובד, כן? ברור. הקטע פה הוא יותר קריטי. הבעיה פה שרוב הסוחרים מתחילים מהגרף נרות, ואני חושב שהם צריכים לשים את זה הכי בסוף. מה זאת אומרת? למה? כי כשאתה לומד את כל הלוגיקה דווקא על הגרף נרות, אתה לא באמת מבין מה קורה מאחורי הקלעים בשוק. כלומר, זה גם, אני התחלתי מגרף נרות, ואז ששמתי את הגרף נרות בצד, התחלתי להבין בכלל מי השחקנים שאני נמצא מולם. זה כמו, אני אסביר לך את זה ככה אפילו יותר טוב. אתה הולך פותח פיצריה מחר. אוקיי. בלי לבדוק מי המתחרים שלך, מי הספקים שלך, פותח, אומר יאללה מה שיהיה, ונתחיל תוך כדי תנועה. רגע, מול מי אתה עומד?
אתה מבין מה אני אומר? אבל אם כבר אתה לוקח את זה לדוגמה של פיצריה, אז בוא תתחיל מהבסיס, בוא תלמד איך מכינים בצק, בוא תלמד איך שוקחים את הרוטב. אתה מבין? זה גרף נרות לפי דעתי. לפי דעתי גרף נרות זה בייסיק. אני חושב שגרף נרות, אתה צודק, הוא בייסיק. אתה חייב לדעת לקרוא גרף נרות. 100% מסכים איתך על זה. 100%. אני חושב שמישהו שלא יודע לקרוא גרף נרות, לא יכול בכלל לגשת לאורד פלואו. אתה מסכים איתי שבן אדם שאני פותח לו גרף נרות, והטרנד הוא עלייה, והוא לא יודע להגיד את זה. בעיה. אז זה מה שאני אומר. 100% מסכים איתך, 100% מסכים, אבל מה הסיבה שקרתה שם עלייה? אתה מבין, כאילו, אוקיי, אתה זה הולך שאתה רואה רחוק איזשהו יותר. מומנטום, זה מדהים, זה שאתה רואה את הגבוה, נמוך, סבבה, הכל טוב, זה מדהים, אני חושב שחייב לדעת את זה. חייב. וגם לפני זה, אם לא יודעים את זה, אי אפשר בכלל לגשת לאורד פלואו, אי אפשר בכלל לגשת ולהבין מה זה היטמאפ, אי אפשר. אז צריך לבוא קודם כל גרף נרות, ואז לשם. אז אתה מסכים איתי. רגע, אמרת אבל שאתה חולה. לפני הגרף נרות, צריך להבין בכלל מי השחקנים שלך, מה אתה עומד. אין ספק, אבל תדע שגם ב-ICT וגם כשהייתי מלמד ICT, אז ברור, אתה קודם כל צריך להסביר, שחקנים גדולים, שחקנים קטנים, בנקים, נכון. אתה מבין, איך דברים זזים, איך פקודת מרקט פוגשת פקודת לימיט, אוקיי, אקטיביות מול פסיביות, רסטינג אורדרס. גם ICT אומר את זה בקולו, הוא אומר את זה בעצמו. הרי בסוף מה זה ליקווידיטי? מה זה נזילות? מה זה לונדון היי? מה זה טוקיו היי? זה הרסטינג אורדרס. בולשיט, סליחה. זה קצת בולשיט, אבל סליחה. כאילו, תשמע, יש נזילות, יש לקיחות נזילות, אני 100% מסכים לקיחות נזילות, אבל זה כל כך שונה ממה שהציגו את זה, של נגיד סתם לקיחת סטופים, אחי, אף אחד לא רודף אחרי הסטופים שלנו. אני אסביר גם מה הכוונה. תחשוב שאנחנו במספרים, לא 5% מהשוק. לא 5% מהשוק. עכשיו, יודע, בוא נשים את ה-5% הזה בצד, ונעשה את זה אפילו יותר מעניין. אנחנו רובנו סוחרים על תיקים ממומנים, אנחנו אשכרה אפילו לא נמצאים בשוק באמת. אז אנשים אומרים לי, תשמע, לקחו לי את הסטופ, אחי, אף אחד לא ראה את הסטופ שלך אפילו. זה מצחיק אז. אני אגיד לך מה, ICT, יש לא מעט פעמים שגם אני נגיד פותח את הבוקמאפ, ואני יכול לסמן את הגבוה של לונדון, או לסמן איזה גבוה שעתי, או גבוה 4 שעתי, ואתה רואה שיש שם בלוקים פקודות. אבל הבעיה זה הדיוק. כי ברוב הפעמים זה לא יהיה בדיוק שם. זה יכול להיות 20 נקודות למעלה, 30 נקודות למעלה, או אפילו 10-15 נקודות מתחת, ופה מתחילות הבעיות. כי כל סוחר גרף נרות ששומע אותי עכשיו, הוא יכול להזדהות עם זה. אם יש בעיה אחת מאוד גדולה במסחר הפרייס אקשן, זה החוסר ודאות הזה. אתה יכול לראות את הסטאפ המושלם, אתה יכול לראות את הכניסה המושלמת, ואתה עדיין, לפני שאתה לוחץ על הכפתור, אתה אומר, לא יודע. זאת אומרת, הסטופ הוא בגוף הנר, הוא בוויק, הטיפי הוא בלונדון, הוא באסיה, הוא בשעתי, הוא ב4 שעתי, אני רוצה להתקדם, לעשות טרייל, אוקיי? אז אומרים לך, תעשה את הטרייל, תקדם אותו מתחת לנמוך של הנר האחרון. למה? בעייתי, כן. למה? הנה, בוא תראה, בוקמאפ מראה לך שהבלוק הוא איזה 10 נקודות מעל, אז אתה מבין שזה פה 10, זה פה 15, זה פה 30, זה פה 20, זה יכול לשנות חיים של בן אדם, חיים של סוחר, אתה מבין? וואלה, כן, אני מסכים איתך 100%. וזו הבעיה, החוסר דיוק הזה, החוסר ודאות הזה, זו הבעיה האמיתית. אין לי בעיה עם ICT ועם הקונספטים שלו ועם הדרך שהוא מציג את הדברים, כי בסוף זה שפה. נכון. זה שפה, זה יגיד איסוף נזילות, זה יגיד אבזורבשן, זה יגיד בלוקים, זה יגיד לונדון היי, בסדר. כן. זה שפה, נכון. אוקיי? זה יגיד fair value gap, זה יגיד volume profile, אוקיי? הבנו, broad market. זה שפה שכל אחד מציג את הדברים. אבל בסוף, וזה מאוד מתחבר למה שאמרת, הלוגיקה וההיגיון והדיוק, אין, זה ליגה אחרת, זה פשוט ליגה אחרת. וזה גם מה שגרם לי לעבור. מדהים, אז אתה אומר בתכלס שהתחלת מ-ICT, הלך לך והכל היה סבבה והכל מושלם, ואמרת לעצמך, וואלה, אני רוצה לעלות לב, אני רוצה לעלות 10 רמות למעלה ולראות אשכרה מה קורה. אני אספר לך מה היה. לפני חצי שנה, שאני יודע שזה לא הרבה זמן, וגם על זה אנשים השתגעו מזה, אבל לא אכפת לי מה אנשים זה מספיק זמן. לא אכפת לי מה אנשים חושבים. בסדר, אני גם חושב שזה מספיק זמן לבן אדם שנמצא. עוד פעם, אני באתי עם ניסיון, אני כבר באתי מתוך התחום, אני כבר צמחתי מבפנים, אני גם הייתי רווחי כבר, זה עולם אחר, לעומת בן אדם שסתם מתחיל מאפס, אין מה להשוות את זה בכלל אליי, אבל אז לפני חצי שנה, אני עוד הייתי עושה לייבים לקהילה שלי, שהייתי סוחר וזה. היה לי איזה שבוע, שבאופן סיסטמטי, כל פעם, אני ידעתי מה השוק הולך לעשות.
אתה יודע, אני שולח להם לפני הניו יורקאים קבוע בייס. אני אומר לך, אני שולח 5 בייסים בשבוע, 3-4 אני צודק. קבוע. זה סטטיסטיקה פסיכית. אני אומר לך, אני לא בדקתי את זה, אני חייב לשבת לחורה לבדוק את זה. אין, אני פשוט, יש לי עין על הגרף. אני תמיד אומר שבן אדם שיש לו עין, אי אפשר לקחת לו את זה. שהוא יודע להסתכל, זה לא יעזור. אבל לא לקחתי עסקאות. הייתי יוצא או בלי עסקה, או עסקה אחת שיוצאת ברייק, או עסקה בטרייל ותופס, אתה יודע, 1-1 כזאת, 1-1.5. ולא רק שלא הייתי מצליח לתפוס עסקאות, למרות שידעתי לאן הגרף ילך, גם כשהייתי לוקח עסקה, אז לדוגמה, היו ימים, זה היה בדיוק כשהתחילה המלחמה עם ארצות הברית ואיראן, אז אתה יודע, השוק היה מאוד נזיל, אז כל סטופ שלך פתאום 70-80 נקודות. כן, נכון. גם עכשיו. כן, אבל אתה אומר, כמה אתה תביא? 1-2, תתפוס 160 נקודות. 1-3, אתה תותח. ואז אמרתי, אין מצב. לא יכול להיות. לא יכול להיות שאני סוחר טוב, שאני יודע לאן השוק הולך, ואני עובד ככה. חייב להיות משהו אחר. אני חייב לדייק את עצמי. ואני בראש שלי התחלתי לחפש קונספטים אחרים של ICT. אז כמו שאמרתי לך, זה rejection block, אז זה הברייקר, אמרתי, אוקיי, אולי אני אחכה שיהיה איזשהו retracement, ורק אז אני אכנס בלימיט, ואז שאני אעבוד עם הלימיט, זה ייתן לי סטופים יותר קצרים. אמרתי, לא. יש כאן משהו אחר. יש כאן משהו אחר. זה לא, הבעיה היא לא האסטרטגיה שלי, הבעיה היא לא ICT. הבעיה היא שאני צריך עוד כלי אחר, שאני אעבוד איתו, ואני אוכל לדייק את הכניסות. ואז אמרתי, בונה, בוקמאפ. כי אני אמרתי לך, אני כבר הכרתי את בוקמאפ, אבל בגלל שזה, אתה נכנס לזה, אתה מרגיש שאתה בתוך טייס, מה זה הדבר הזה? תקשיב, נכנסתי לזה פעם אחת, או עשיתי כבר את המנוי, ביטלתי אותו באותו רגע, אמרתי, מה זה הדבר הזה? לא יודע, אמרתי, אני יושב עליה, לא עוזב את זה. לא יודע מה נכנס בי ג'וק, אמרתי, אני לא עוזב את זה, זה עכשיו גם נהיה יותר חזק הטרנד הזה במרכאות, אני אומר, של האורדר פלו, אמרתי, כולם מדברים על זה, אני מכיר את התוכנה, אני בדיוק הגעתי למצב עם עצמי שאני רוצה לחפש דיוק, אני יושב על זה. טוב, פותח את ג'מיני, דופק לו צילום מסך, ג'מיני, מה זה הבועה הזאת? ככה לאט לאט מה זה הבלוק הזה? מה זה המספרים האלה בצד? מה זה CVD? תתחיל להסביר לי. טק, פותח מדריכים, קורא, חבר'ה, כל מי ששומע אותי, היום הכל באינטרנט. נכון. יש ידע בכל מקום. אני לא אומר שאתה תהיה עכשיו מקצוען וסוחר רעל, אתה חייב מנטור, אתה חייב מישהו שילמד אותך, אבל היום הידע נמצא. נכון. וזה היה המזל שלי. למה? כי אני חיברתי את הניסיון והידע שכבר יש לי, וכמו שאמרת, אני כבר הבנתי איך תהליכים עובדים, וכבר הבנתי איך דברים קורים, שזה רק סגר לי את הנקודות הקטנות שהיו חסרות לי. ואז אתה רואה בלוק עם איזה 600 חוזים, אמרתי, טוב, בוא נזרוק חוזה לימיט, סתם תקדמו, סתם, בטריידינג ויו, פפר טריידינג. בוא נזרוק חוזה על הבלוק. אז באותה תקופה היו לי 2 כלבים בבית, היום כבר אין לי לצערי הרב, זה סיפור אם תרצה אחרי הפודקאסט. אמרתי, אני זורק את הלימיט הזה, אני אעשה לכלבים טיול, אני אחזור, נראה מה עם זה, זה גם ככה תקדמו. תקשיב טוב, נשבע לך אם אני משקר מה שאתה רוצה. זה נגע בלימיט, טיק, והתרסק ל-1-12 לטיפי שלי, טיפי מלא. זה פעם ראשונה שנגעתי בבוקמה, פעם ראשונה שניסיתי את זה, ברגע שהאירוע הזה קרה לי, אמרתי, זה האמת. זה פתח לך הכל. אמרתי, זה האמת. זה האמת, זה לא מקרי. זה לא יכול להיות. אמרתי, זה לא יכול להיות מקרי. שבול הבלוק שאני ראיתי, אמרתי, סתם, בוא נזרוק על זה חוזה לימיט, פגע בול במספר, זה גם היה מספר פסיכולוגי. איזה משהו 600, לא זוכר מה זה היה, מספר שלם. אחר כך למדתי מה זה המספרים הפסיכולוגיים, וכמה מוסדים אוהבים לעבוד איתם וכו'. וזה דפק לי את השכל. משם נדפק לי השכל. אתה יודע מה אני חושב? אני חושב שלפני האורדר פלואו, היית סוחר ICT, ועכשיו אתה לא סוחר ICT, אתה סוחר ליאל קופל, אחי. אמיתי, אחי. כי אני אסביר לך מה אני מתכוון, אחי. כי אם היית אומר סוחר ICT, וגם אמרת לי גם קודם, שהיית רואה את הבייס היומי, ואתה כבר, אתה שכח חוזה את מה שיהיה, זה עין, אחי. זה עין ויכולת, ואני לא חושב שכל אחד יכול לעשות את זה, גם תלמד אותו 20 שנה, זה עין ויכולת. חד משמעית. ואני גם לא חושב שכל אחד יכול להיות סוחר, בכנות אני אומר. זה משתנה של המון דברים. דעה שלי, אני חוויתי אנשים ואמרתי, אוקיי, למדתי,
ובגלל זה אני גם לא לוקח כל אחד, דרך אגב. אמיתי, אני אומר לך, זה משהו שלי, אני לא לוקח כל אחד, בכנות. אבל לפני ששכרת עוד הפלואו, שכרת ICT, וגם אני יכול לומר לך משהו על ICT, אני עשיתי מחקר על ICT, לא על הבן אדם, על האסטרטגיה עצמה. בחנתי אותה בכל מיני אפשרויות, אם זה fair value gap, אם זה לקיחות נזילות של גבוה, נמוך, אסיה, לונדון וכולי, וזה עובד. אבל יש פה אבל ענק, אבל בומבו קומבו של ענק, אחי. זה עובד, אבל אם יש לך נגיד 200 ימי מסחר בשנה מלאה, אז זה יעבוד לך 30% בתוך 200 ימי מסחר. הבייס עצמו תמיד יעבוד איתו, אבל הכניסה עצמה לעסקה יהיה 20%, 30% מהפעמים. בול. אתה מבין, עכשיו, אתה פגוע, אתה נפגע מזה, אתה אומר, בוא, אני תופס את העסקה, אני בכיוון, אבל אני כל פעם איך שנופל משהו קטן, נופל. זו הבעיה של ICT. גם הקטע שלפעמים, אתה יודע, ב-ICT, אני לא יודע אם יצא לך לסחור ICT, אמרת שניסית, יצא לי, כן. אבל יש לפעמים אישורים שצריכים להגיע מטיימפרמים ספציפיים, נגיד 105, 103, 102, 115, ואתה רוצה להיכנס לטרייד, אבל אתה לא יכול, כי האישור לא הגיע מהטיימפרמים שאתה רוצה, ואז פתאום בא לך איזה נר, מתפוצץ לך, ואתה אומר, וואלה, אני זיהיתי את זה. אני הייתי שם, אבל בגלל שלא היה אישור מהטיימפריים הספציפי, לא יכלתי להיכנס, או כי בגלל שלא היה לי ה-SMT עם ה-ES, אז לא יכלתי להיכנס, אתה מבין? מלא מקרים כאלה, ורק מי ששכר באסטרטגיה שלי ושכר ה-ICT בכללי, יכול להזדהות עם מה שאני אומר. הבנתי אותך. אני חושב שעכשיו, אז בגלל זה אני אומר, בגלל זה לפני שכרת ה-ICT, אתה שוכר לי על קופל, כי היום אתה משלב את הידע שלך, ואת מה שידעת מה-ICT, וחווית והתנסית עליו, כשאתה בא לבוקמה, ואתה בא עם הכלים, ואתה בא עם הגישה שלך, ועם ההסתכלות שלך על הבייס היומי, אתה פתאום יכול להגשים את הבייס היומי שלך. אתה יודע שאני התחלתי לסחור בוקמה, והתחלתי לפרסם את זה ברשתות, אז אמרתי לך שהיו הרבה אנשים, גם מהתעשייה, שיקמו גבה. והיו איזה שניים, שאנחנו ביחסים טובים, והם סוחרי order flow, והם ביקשו ממני לראות מה אני עושה. כי אתה יודע, אני גם מצלם את העסקאות שלי, אבל אני הרבה פעמים באותה תקופה צילמתי את זה על גרף נרות. ופתאום אנשים רואים שאני כל פעם שם 10 נקודות סטופ, ואני לוקח כאילו 1 ל-12, יפה שאמרת את זה. 1 ל-15, 1 לפה. ואמרו לי, תשמע, אנחנו משתגעים, אנחנו רוצים, רק תראה לנו מה הבנת, כאילו, מה אתה עושה. והראיתי להם, ואומרים לי, אנחנו לא מבינים מה אתה רואה. אנחנו לא מבינים מה אתה רואה בבוקמאפ, אתה רואה משהו שאנחנו לא מצליחים לראות. ואז אמרתי להם, אני משתמש בבוקמאפ ככלי, לידע שכבר יש לי. אני מבין מה אני רוצה לראות. אני אומר, אני מבין מה אני רוצה לראות מהגרף. אוקיי, אני מבין מי כרגע, מי שולט, מי הצד החזק, הקונים או המוכרים, ואני פשוט רץ איתו, ואני מחפש להגיע לנזילות הרחוקה שלהם. אני יודע איפה הם רוצים לפגוש את הנזילות, אני יודע איפה הם רוצים לסיים את המהלך, אני מצטרף איתם. זה מה שאני עושה, אני שט. אני רץ עם המהלך, אני לא הולך נגד. תמיד אני רוצה לתפוס את הצד החזק ולקפוץ איתו, ואני רוצה להמשיך איתו עד הנזילות שלהם. עכשיו, אתה יודע, אני גם יש לי ביצים. אמרת, אפשר קצת... חופשי. אני יש לי ביצים. אני יכול לקדם את העסקה לברייק איבן, אני ב-1 ל-4, 1 ל-5, אני יכול לפעמים גם לתת לה לרוץ, אם אני מאמין בטייק פרופיט שלי, אני רץ איתה. אתה מבין? זו הסיבה שאני גם מגיע ל-1 ל-10, 1 ל-12 האלה, 1 ל-19 היה לי כבר, אתה יודע, 1 ל-19, אחי, זה דברים שב-ICT, 19R, אתה יכול לקחת לך חודש להביא את זה. חודש מטורף. כן, כן. פה זה עסקה, אתה מבין? זה דברים שלא עשית קודם. תראה, אני מוכן לחשוף משהו בפודקאסט הזה, ואני אגיד אותו עוד רגע ממש, אבל לפני זה אני שמח שאמרת את מה שאמרת, זה שהבוקמאפ הוא רק כלי. חשוב לציין את זה, כי אני מדבר עם אנשים בטלפון, כל מיני סוגים של אנשים, ואומרים לי, תשמע, למדתי בוקמאפ, ועכשיו אני אהיה סוחר על. אחי, לא. למדת כלי. זה כמו שתלמד טריידינג ויו, ותגיד לי, אני אהיה סוחר על. לא, זה כלי, אחי. אמת. מה שאתה יודע, מבחינת הידע שלך, ולשים את זה, ולהוציא את כל היכולות שלך, בגלל הידע שיש לך, בזכות הכלי, זה הזהב, אחי. זה מה שאנשים פספסים. וכשאמרת עכשיו על ה-1 ל-19, ועל הסטופים, כל סוחר אורדר פלו מקצועי יודע למקם את הסטופ שלו, איפה שהדומיננטים נמצאים. מה זאת אומרת? למשל, אתן לך דוגמה עליי, כשאני נכנס לעסקה, אני מזהה איפה השחקן הכי דומיננטי, ושם אני מקם את הסטופ שלי. כי אם אותו שחקן דומיננטי יצא מהעסקה, או ייפגע מהעסקה הזאת, אני גם לא צריך להיות שם. אני תמיד אומר את זה. למה שאני אעשה יותר חזק ממישהו אחר? אני רק עולה על הגל שלהם, זה הכל. וזה הכוח עכשיו. יחד עם זאת, אני ממנף את עצמי. מה זאת אומרת?
שמתי נגיד, תכף סתם דוגמה חוזה אחד, כדי לא להוציא עיניים, שמתי חוזה אחד, ומהחוזה אחד הזה, איפה ששמתי את הסטופ שלי, נגיד 10 נקודות, ואני רואה שאני צודק בעסקה. אז אני עושה פה אקט פסיכולוגי הפוך. מה זאת אומרת? אני מוסיף עוד פוזיציה ברגע שאני צודק. ואז זה לא רק 1 ל-19, זה 1 ל... אתה מבין, 1 ל-40. ואתה משך, זאת אומרת, אתה נותן לעסקה לרוץ טיפה, ממנף אותה, אחי. ומתי אתה בוחר להוסיף? סתם כדי להבין. על המומנטום, אחי. זה קצת כללי להגיד על המומנטום, כי אני לא יכול בסוף להציג את כל מה שאתה יודע. אבל נגיד עכשיו העסקה מתחילה לרוץ, אני רואה שאני צודק בעסקה, אני אחזק את הפוזיציה שלי בלי לפחד לרגע, כי כשאני רואה שאני צודק... אבל כמובן עם קידומי סטופ, אתה לא משאיר אותו במקום. ברור, אתה יודע, אני מקדם את הסטופ, וגם את הסטופ צריך לדעת לקדם נכון, זה מאוד מאוד חשוב, לזוז עם הסטופ לאיפה שהדומיננטים נמצאים, לנוע איתם עם הדומיננטים, ולחזק ביחד עם הדומיננטים. ובאותו רגע, אתה מסכן את החוזה אחד הזה, בשביל להרוויח רווח של 2 חוזים, צריך דוגמה. וזה מה שהופך את זה לנורא נורא פסיכי, ונורא נורא רווחי. זה המשחק, כשאתה ממש מצליח להיכנס לתוך האורדר פלו, ולהוציא מזה את המיטב, ואתה פתאום עושה את המשחקי ניהול סיכון האלו, אתה גם עובר מבחנים מאוד מהר. מאוד מהר, כי אתה מסכן אחד בשביל להרוויח. אני אלך ואני אקח את מה שאתה אומר, ואני אפילו אקצין. כשצילמתי את הקורס הראשון שלי של הבוקמאפ, אז אני הייתי עובד ב-ICT בשיטה של פיקסט RR. זאת אומרת, 1 ל-2, לא נוגע. קדם סטופ לברייק, נותן לו לרוץ, 50% הצלחה, זה היה האידיאל, תריפחי. וכשעברתי לסחור עם בוקמאפ, פתאום הכל השתנה. כי פתאום הסטופים יותר קצרים, אז אתה גם מסכן פחות כסף בכל עסקה. אני לא מגיע למצב שאני מסכן היום, לדוגמה, אמרת חוזה אחד, אז $200 זה סיכון הכי גבוה שאני לוקח בכל טרייד, אם אני עובד באמת עם חוזה אחד, ואני גם בממומנים נגיד, אני עובד רק עם חוזה אחד, אין סיבה לעבוד עם יותר. ברגע שאתה יודע מ$200 לעשות 2,000, אז אין למה לעשות את זה. נכון. אתה רוצה להוסיף ולחזק כמו שאמרת, אדרבה, אבל העסקה הראשונית, הכניסה הראשונית היא במינימום סיכון. ואז אתה יודע, עוד פעם, כיוון שאתה עובד באסטרטגיה שהסטופים כל כך קצרים, אז מן הסתם הווין רייט יותר נמוך, זה 40%, 45%. לא שזה כזה נמוך, זה יותר נמוך ממה שהייתי רגיל. ואז תלמידים שלי, אני גם צילמתי לקורס כל מיני סשנים חיים שלי סוחר, והם רואים שהייתי מקבל סטופ או 2 נגיד ברצף, לא מעניין כאילו, זה לא מזיז, ואומרים לי, איך אתה לא מתרגש? אתה פעמיים רצוף, אתה גם מצלם, כולה העולם רואה אותך, אתה לא מתרגש? אני אומר להם, לא, כי אני יודע שהפעם האחת הזאת תבוא, הניסיון, הוואן שוט הזה יבוא, בסשן, אני מפרק את הגרף. כן. אני ב10 נקודות יודע להביא 100, יודע להביא 50, 60, הכל טוב, זה יחזיר לי גם את השתיים שהפסדתי, ואני גם יצא מורווח בטירוף. מדהים. אז זה שיפר לי את המנטליות ברמה מטורפת, כי אתה יושב על הכיסא, אתה רגוע, יש לך איזושהי נחת, אתה סבלני, אתה יודע שהסטאפ יבוא, אתה אימאלה. וב-ICT, שהייתי סוחר לפני, סבבה, הסטאפ יבוא, לקחת את הזה, אבל יומיים לא טובים. יומיים לא טובים אחרי זה. לא איזשהו ספק מסוים של האם זה יעבוד, לא יעבוד לי העסקה, היה לך את ה... תשמע, אני לא יודע להסביר לך את זה, אחי, באמת, זה שום ספק. כלום. נכנס, גרף נרות, נכנס, אתה אומר, יאללה, יהיה, הכל טוב. אתה מדבר על לא, אני דיברתי על בוקמאפ. אוקיי. בנרות תמיד היה ספק. אבל בסופו של דבר, אני אמרתי לך, מאוד מאמין בניתוחים שלי. מאוד מאמין. והייתי נכנס, ואני לא אגיד לך שלא הייתי מפסיד, אבל מה שהשתנה בחשיבה שלי, זה שפתאום, תראה, ב-ICT, בוא ניקח שבוע ממוצע של סוחר ICT. אז נניח, יום שני, נגיד יום שני בלי רד פולדר, זה משהו יום יותר רגוע, נגיד אתה מסיים את היום בלי טריידים, ואז ביום שלישי לקחת נגיד עסקה אחת, שהביאה 1 ל-2R. יום רביעי, אם אתה מפסיד או לא מוצא עסקה עוד פעם, זה כאילו, כל השבוע הלך עכשיו, חס וחלילה, תפתח את השבוע בהפסד, מאוד קשה, הריקאבר הוא מאוד קשה. הבנתי אותך. מאוד קשה, לפחות איך שאני עבדתי, במודל שלי. פה, אני יודע שאני יכול להפסיד שני, שלישי, רביעי, חמישי, ביום שישי, פעם אחת מספיק שאני צודק, אני מחזיר את כל השבוע הזה, ואני מסיים את השבוע ירוק. בגלל זה אין לי יותר פחד. זאת אומרת, אני רגוע בטירוף, אני יודע שלא משנה מה יקרה, הפעם האחת הזאת בשבוע שזה יגיע,
אני מחזיר את כל מה שקרה, ואני גם יוצא ביום טירוף. בשבוע ירוק. זה פער משמעותי בין זה לזה, זה עצום. עצום. זה עצום, זה להוסיף כלי, עם ידע כמובן, וזה משנה את כל התפיסה, את כל היכולת, זה פתאום מוציא את כל הפוטנציאל שבך, החוצה לגרף, ובחזרה בסוף לכיס, לשם זה התכנסנו בסוף, בואו. חד משמעית. זה מטורף, אחי, זה מטורף, ואני רוצה לומר, גם כשציינתי קודם, על השיטה שאני מחזק פוזיציות, רציתי לומר דבר אחד על זה, וגם זרקנו את זה קצת באוויר על הנושא המנטלי טיפה, נגענו בו קצת. התחלתי את הדבר הזה בגלל מישהו שקוראים לו תום הוגרדס, אחד האנשים הגדולים בעולם, שהוא הוציא גם ספר, Best Loser Wins. אז הוא אומר שם, כשאתה מרוויח, אתה חייב להרגיש, כשאתה מרוויח, יש לך תחושה שאתה חייב להביא את הביטחון הזה לבית. אתה חייב לקחת עכשיו את הכסף, ואז למרות שכיוונת ל-1 ל-3, אתה פתאום יוצא ב-1 ל-1, 1 ל-2, כי אתה לוקח תוך כדי, כי אתה חייב את הביטחון. ולעומת זו שאתה מפסיד, יש לך את תחושת התקווה, שהמחיר יכול להתהפך פתאום, ופתאום הכל יהיה בסדר, ואנחנו נחזור לברייק איבן, ושם הדברים בדרך כלל משתבשים. אז אמרתי, רגע, אם אני לוקח את המחשבה הזאת, ואני הופך אותה פסיכולוגית, ואני אומר, בוא רגע, אם אני עכשיו ב-1 ל-1, ואני מרגיש שאני חייב לקחת את הכסף עכשיו לבית, תכניס עוד פוזיציה. עשיתי על עצמי מניפולציה בעצם, של, אחי, לא, אתה לא לוקח, אתה מחזק, שים את עצמך באקסטרה סיכון, כמובן שנכון ניהולית. אבל תדע שזה מאוד מסוכן למי שלא יודע לעשות את זה. נכון, מסכים אני איתך, בתור צריך התחלה הידע. למתחילים, אני ממליץ להיכנס באותו סיכון, ולשמור על אותו סיכון, מקסימום לקדם. מסכים ולא מסכים. אני אגיד לך למה אני כן מסכים ולא מסכים. אוקיי. הרגלים, אחי. אתה חייב לפתח הרגל הפוך ממה שאנחנו... בוא, המוח שלנו בסוף חושב מה הגיוני, מה לוגית, מה רגשי נכון, מה זה. וכשאנחנו מפתחים הרגלים הפוכים, בסוף, מסחר זה הרגל הפוך מהיום-יום שלנו. אני מאוד מאמין בזה. אם אני הולך לאיזשהו סייל מסוים, כי היה שם סייל, כי אני קונה עכשיו בזול יותר, אז אני לא אחפש בשוק את אותה גישה. אני לא אחפש לקנות בזול יותר. גם אם השוק זול, אני עדיין יכול לבחור שם. או שיש גישה הפוכה של השוק יקר מדי, אחי, אני עדיין יכול לקנות ביקר יותר. וזה המשחק עם אורדר פלואו, כי אתה יודע, עם אורדר פלואו פתאום, אם ביקר יותר, יש קונים שעדיין מוכנים לקנות ביקר יותר. זה המשחק. אמת. כלומר, כל הגישה משתנה לי אוטומטית. אני לא דיברתי על זה, אני דיברתי על הפן המנטלי. למה? כי זה סוחר שלא יודע לנהל סיכונים, אתה יודע, סוחר שלא ראה אפילו הצלחה הכי מינימלית, כאילו, יהיה לו מאוד קשה, פתאום, אתה יודע, גם פרקטית עכשיו, להוסיף חוזה, קשה. ולהוציא אותו, ולקדם, ולחשב. אתה יודע, לפעמים אני משתגע, שאני מלמד אנשים מסחר, ואם אין להם, נגיד, את הכלי, שמחשב להם מאיפה שהם נכנסו לסטופ, כמה זה יוצא בדולר, וזה לא כותב להם בדולר, הם לא יודעים. כן. ואתה מבין שזה דבר מאוד בסיסי, שבן אדם צריך לדעת שהוא עובד עם חוזה מיני, זה $20 ב-INQ, מה שאני עובד, והוא צריך לדעת לחשב כמה הסטופ שלו בנקודות, לעשות זה כפול זה, ולהגיע למספר. נכון. אתה מבין? אז עכשיו אתה אומר לאנשים, בוא תוסיף עוד חוזה, בוא תקדם את הסטופ, בוא עכשיו תוסיף עוד חוזה בטיפי, תתחיל להזיז. אני אומר, תן לאנשים קודם רגע להבין את הדברים הבסיסיים של הבסיסיים, לפני שהם מתחילים לעשות את זה. עוד פעם, זו דעתי. כן, אני חושב שכן חייב לפתח הרגלים שהם קשים לך. הבנתי מה אתה אומר. הם קשים לך, אחי. פסיכולוגית זה הפוך ממה שאתה רגיל אליו. אתה חייב. אחי, גם אם אני שם את המסחר בצד, מסחר זה עסק, קודם כל מסחר זה עסק לכל דבר. ברור. ואם אני שם אותו גם בצד, אתה כיזם, בוא נשים את זה בצד, אתה חייב לנוע מחוץ לאזור נוחות שלך, חייב, אחי. אם אני אישית מרגיש שאני באזור שהוא נוח לי, אני ישר מרגיש לא בנוח. כן, אבל אני חושב שזה רעיון טוב, אבל הוא לא חכם, כי אפשר לראות הצלחה גם באותו סיכון. אתה מבין? בסופו של דבר, זה משחק מאוד מאוד קשה. וכשאתה צודק, תמנף את זה. תמנף את הרגע שלך שאתה צודק, תמנף אותו כמה שאתה יכול. כי המשחק הזה הוא כל כך קשה שאתה יכול פתאום, אתה לא יודע מה רצף רווחים והפסדים, אתה לא יודע מתי יגיע הניצחון, מתי יגיע הפסד. בסוף זה רנדומלי. כמובן שיש פה הסתברות וסטטיסטיקה, שאתה עובד איתה באסטרטגיה, אבל... מה רנדומלי? רנדומלי. השוק הוא רנדומלי, צריך לשים את זה. לא. אחי, השוק הוא רנדומלי. לא.
כי הקונה הזה והמוכר הזה, איך אתה כסוחר אורדר פלואו אומר שהשוק הוא השוק הוא רנדומלי? רנדומלי, אחי. הוא 100% רנדומלי. לא. אני 100% מאמין בזה. ממש לא. אבל אתה רואה בעצמך את הכניסות של השחקנים הגדולים לשוק. נכון. אתה רואה איפה הם מציבים את הלימיטים. אבל אז איך אתה יכול להגיד שזה רנדומלי? אני אתן לך דוגמה. אולי לא הבנתי מה אתה מתכוון שאתה אומר רנדומלי. תשמע, רנדומלי, אני אומר, אני סובב עכשיו את הגלגל, ועכשיו, אוקיי, אני סובב את הגלגל, ויכול לצאת 20, אני סובב את הגלגל, יכול לצאת 21. לך? לכל אבל אחד. השחקנים הגדולים הם מסובבים, הם יודעים בדיוק איפה הוא נעצר. לא בדיוק. הם לא חוזים, הם לא יכולים לחזות את השוק, הם יכולים לכוון את המחיר לנקודות מסוימות, אבל הם לא יכולים לחזות. למה? כי בצד השני תמיד יש מישהו שמתנגד גם להם. חד משמעית. זה המשחק, זה כל המשחק של הלחץ קונים מוכרים. אבל הנה, אבל אתה מצדיק אותי, לכן זה לא רנדומלי. כי הם משחקים ביניהם, אנחנו רק עולים על הגל. אנחנו דגיגונים. אני אפילו מסתכל עלינו, כי אנחנו רק עולים על הגל שלהם, אבל יש פה איזשהו לחץ של קונים מוכרים. ואתה מבין שהמשחק פה הוא לא רנדומלי, הוא מתוכנן, יש פה מאבק. כן, אבל אתה לא יודע מי ינצח באותו רגע, ובגלל זה אני גם לא מנסה לחזות אף פעם. אבל זה עדיין לא הופך את זה לרנדומלי. שוב. תראה, אני אסביר לך מה אני מתכוון. זה שאי אפשר לדעת איפה זה ייעצר או מי ינצח, אתה צודק ב100%. נכון. אבל יש יד מכוונת. כשאתה מרוויח היום, מרוויח מחר, מרוויח יום שלישי, ואז מפסיד, מרוויח. ואז פתאום זה משתנה לך למרוויח, מפסיד. סטטיסטיקה. אבל אתה מבין שיש פה רנדומליות מסוימת. כן, אבל יש השפעה של המון דברים. אולי אני עשיתי טעות, אולי זה לא היה יום טוב למודל שלי. לא בהכרח. אתה חושב שאני לא טועה? יש בן אדם שלא טועה? יש מלא פעמים שאני מסיים את היום ואני אומר, מה עשיתי? פשוט העלית פה איזושהי נקודה שהרבה נופלים בה. אוקיי. אני אסביר לך מה אני מתכוון. כי להרבה מנטורים נוח להגיד, תשמע אחי אתה טועה, תשמע אחי המנטליות שלך לא טובה, תשמע המנטליות שלך לא בסדר, תשמע רדפת אחרי השוק. כאילו זה נוח באיזשהו אופן לבוא ולהאשים את התלמיד, חלק וחלק, תלוי. בגלל זה אני גם אומר שלא כולם יכולים לסחור. נכון. בגלל זה אני אומר את זה, בגלל זה גם אמרתי את זה קצת לפני, שלא כל סוחר יכול לבוא ולהתחיל לפתוח את המחשב ולהתחיל לסחור. לא, אין דבר כזה, אחי. יש אנשים שלא בנויים לזה. מסכים איתך. ויש אנשים שבנויים ל9-5, וזה לא כללה, אנחנו חייבים לומר את זה. במדיה החברתית זה נהיה כללה, לעבוד בעבודה מסודרת. זה לא כללה, יש אנשים שזה מה שטוב להם. ואני גם, אחי, אני מנהל איתי בטלפון, אני יכול לבוא ולהגיד לו, שומע אחי, יכול להיות שזה לא בשבילך, והכל סבבה, כאילו, את בייס עליי. כאילו, בכנות. אתה יודע כמה פעמים אמרתי זה לאנשים? ואנשים מתבאסים עליך רצח. אבל אחרי שאתם 5 שנים בתחום, ואתה לא מוציא שקל, ואני מנסה לבוא איתך ולהגיע ללמה, ואתה כל כך כאילו מתנגד לחולשות של עצמך, אתה לא נפתח. אני לא יכול לפתוח אתכם, אתה לא נפתח. אתה מבין? כאילו, אני אומר להם, תשמע אחי, הכל סבבה. וזה חשוב להניח את זה. יותר מזה, יש גם אנשים שנפתחים, ואנשים שכבר, אתה יודע, רוצים לעשות את השינוי, אבל הם פשוט לא מסוגלים. בשורש שלהם, בתת מודע, לא יכולים לעבוד אחרי כללים, אחרי סט של חוקים, אחרי הבנה. כן. וזה דווקא כן מתחבר לנקודה שאני כן סותר אותך במרכאות, שאני אומר, בסוף, מה זה רנדומלי? בסוף, אתה אחראי למעשים שלך, ואם אתה ברוב הפעמים, אוקיי? כי בסוף זה משחק של סטטיסטיקה. אם אתה ברוב הפעמים כן תתמיד, וכן תעבוד לפי התוכנית, אתה אמור להצליח. כן, רגע, אמרת פה משהו ועם זה אני מסכים 100%, 200%, אבל יודע מה, אתה בא, עושה בדיוק הכל לפי הספר, בדיוק הכל לפי התוכנית, אבל זה עדיין לא תלוי בך ב100%. אתה מסכים איתי? יש פה אסטרטגיה, יש פה הסתברות, יש פה דברים, יש פה כוח חיצוני שמסובב את הגלגל, אתה פשוט אומר, וואלה, הגלגל הפעם ייפול על 5, יתפס על מספר 7, אתה עדיין לא, אתה לא מסובב את הגלגל, וגם זה שמסובב את הגלגל יכול פתאום לעצור אותו טיפה לפני. אבל רגע, אתה עושה פה, אני רוצה לעשות שנייה סדר. אוקיי. יש הבדל, לפי דעתי, אוקיי? שמיים וארץ, בין ללכת לשחק רולטה או לזרוק קוביות בשש, לבין מסחר בשוק ההון. זה עולם אחר, כי כשאתה נכנס לעסקה, אתה נכנס על בסיס משהו. נכון. אתה נכנס על בסיס אירועים שקרו, לימודים שעשית, ההבנה של איך דברים עובדים, או אפילו אם אני הולך לעולם של אורדר פלואו, אתה נכנס כי אתה רואה מה קורה בהרבה מקרים. אז זה מעלה את הסיכויים שלך. זה מעלה את הסיכויים. הכל בסוף זה פרופביליטי. הפרופביליטי שלך ברולטה, והפרופביליטי שלך בשש, סליחה שאני אומר את זה באנגלית, ההסתברות, הסיכוי שתזכה, זה משחק מכור מראש, זה באמת מזל. פה אתה עושה דברים שטיפה
מעלים את הסיכויים שלך. ועכשיו, בגלל שאנחנו יוצאים מנקודת ההנחה שהסיכויים שלנו הם לא גבוהים, הם נמוכים ממש, פה נכנס כל הנושא של ניהול סיכונים. נכון. ופה נכנס הנושא של שאני צודק, אני רוצה להיות צודק, זאת אומרת, אני רוצה לקחת כמה שאני יכול, כי אני יודע שרוב הפעמים אני אטעה. כן. לא בהכרח בגללי, אולי בהכרח כי אני דגיגון, אולי בהכרח כי טראמפ צייץ משהו, אולי בהכרח כי השוק היום יותר מדי נזיל, ואני עובד עם סטופים קצרים, לא יודע, כמו שאמרת, 1,001 סיבות. לכן אני אישית מאמין שבסופו של דבר אין פה עניין של מזל, יש פה עניין של האם בן אדם מנהל סיכונים או לא מנהל סיכונים. הבנתי. זה הכל. אתה בא לגרף כבר בנקודת הבנה, בנקודת הנחה, שאתה דגיגון שלא מזיז כלום, והוא לא יכול להזיז כלום גם. נכון. אבל סבבה, אתה צריך לדעת איך להיות דגיגון שרץ לשחות עם הקרישים. תראה. זה משפט טוב, אני יכול להוציא את זה לרילס. אתה מבין? אתה צריך לדעת לשחות איתם, אין מה לעשות. תראה, האמת שאני לא מסכים איתך. או. אני לא מסכים, ולמה? כן. תשמע, מסחר, אפשר לצייר את זה בכמה דברים, אפשר להגיד זה אימור, אפשר להסתכל על זה לא אימור, אפשר להגיד כן אימור. בסוף, כל אימור, גם אם זה אימור, ואני אומר את זה בתור מישהו שנמצא 7 שנים ו4 שנים באורדר פלואו, ואני קורא את השוק, ואיך שאפשר לקרוא על זה, לא משנה. זה אימור. ואני אסביר מה אני מתכוון. גם כשמשחקים פוקר, בסוף יש פה סטטיסטיקה והסתברות. איך אתה מסביר שיש שחקני פוקר שהם שנים בטופ? שנים. מושלם, אני שמח שאמרת את זה. יש טורנירי פוקר, ואני לא חושב שזה חובב פוקר גדול, אבל יש טורנירי פוקר של באים איזה 5,000 שחקנים, ובסוף נשארים שולחן של 10, או משהו כזה, או 5. WPT זה נקרא? נראה לי משהו כזה, בלאס וגאס, ובסופו של דבר, תמיד אותם פרצופים. אמת? עכשיו, יש משהו בסטטיסטיקה והסתברות שהם יודעים לקרוא אותה. לא רק. תמיד, שים לב, השולחן של הגמר, תמיד יהיה איזה 1 או 2 שהם קבוע מגיעים לשם. קבוע. נגרנו וכל האלה. זה לא מזל. כי הוא משלב הרבה דברים. אבל זה אימור עם חישובים של סטטיסטיקה הסתברות, אבל יש פה משהו רנדומלי, שהם יודעים לנוע בתוך הרנדומליות. כי הוא מקבל יד, הוא קודם כל יודע להגיד לך אם היד הזאת שווה לשחק אותה או לא. סטטיסטית. כשהוא נמצא בתוך היד, הוא יודע לנהל את היד, הוא יודע כמה להמר, מתי להפסיק להמר, מתי לעשות פולד. נכון, מסכים. אז אתה מסכים איתי בפה מלא, אתה לא חולק עליי. לא, כי אחי זה עדיין רנדומלי. אבל איפה אתה חולק עליי? זה עדיין רנדומלי, כי אני לא יודע מה היד שלך. יש פה משהו רנדומלי, מה היד שלו, מה היד שלו ומה היד שלו. ומה יצא פה בקלפים, יש פה משהו רנדומלי, אבל בתוך הרנדומליות... רגע, עזוב שנייה את הרנדומלי או לא. אתה אמרת שמה שאני אמרתי מקודם, שאנחנו דגיגונים, רצים עם הקרישים, מנהלים סיכונים, אמרת אני לא מסכים איתך. לא, זה אני מסכים, רגע. הבאת את הדוגמה של הפוקר, הצדקת אותי עוד יותר. רגע, זה התערבב. היה חלק שהסכמתי, חלק שלא הסכמתי. החלק שלא הסכמתי זה שאמרת שהשוק הוא לא רנדומלי, וזה קצת לא אימור. אני אומר שזה כן אימור. פשוט האימור פה הוא מחושב הרבה יותר נכון. מבחינת הניהול שאני שם כספית, ומבחינת הרנדומליות שכן, השוק כן הוא רנדומלי. פשוט אני שם פה הסתברות מסוימת, שבשורה התחתונה, בסוף החודש, אני כן יוציא מזה משהו. אתה מבין? יש פה רנדומליות, כי אתה לא יודע אם העסקה הבאה תרוויח או תפסיד, ואני לא יודע מה יהיה עוד רגע, אני סוחרת עכשיו. אני אנסה לשאול אותך שאלה אחרת, בסדר? אנחנו הולכים עכשיו למגרש כדורגל ליד הבית שלי, שכונתי ביותר, קבוצה שלי ועוד 11 גברים בני גילי, משחקים נגד 11 ילדות, חברות של אחותי. אוקיי. אתה צריך להמר מי מנצחת, אני נותן לך 2,000 שקל, אתה צריך להמר מי הקבוצה המנצחת. אוקיי. אתה, על מי תאמר? ברור, זה מובן מאליו, אחי. יפה מאוד, אבל יש סיכוי שאנחנו נוותר לאחותי בלי שידעת, יש סיכוי, או שעשינו יד אחת, ואתה תפסיד את האימור הזה, נכון? יפה, אבל כשאתה מסתכל על הגרף, ואתה מסתכל על הנתונים, ואתה מסתכל על מה שקורה, אתה אומר... זה עדיין רנדומלי. אז אנחנו חלוקים על זה, מה נעשה? לא, אני אגיד לך מה זה רנדומלי, אבל שוב, בתוך הרנדומליות יש הסתברות. זה מה שאני רוצה להגיע לשם, כי בסופו של דבר, אני אזרוק 5 אבנים, זה רנדומלי, אבל יש סיכוי שאני אתפוס פתאום 3, ו2 יפלו לי, ויכול להיות שבפעם הבאה, 2 אני אתפוס ו3 יפלו. וכאילו ככה גם ההפך, כל פעם זה יהיה שונה. זה רנדומלי, אבל ההסתברות שאני אתפוס אותם, זה יכול להיות 1 ל-5, או 5 ל-5. הבנת? זה כאילו משהו כזה. עכשיו כשאני בוחן את זה... עכשיו תעשה לי את ההגבלה של מה שאמרת לשוק ההון.
נגיד אתה מסכן נגיד אחוז, נניח, ואתה לוקח עסקה, והפסדת, עד שבסוף יצאת. אז יש לך פה איזשהו רצף, כן, שרפת את התיק, אז יש פה איזשהו רצף הפסדים שיכול להוציא אותך מהמשחק, להוציא מהמשחק. אבל אם תפסת, תפסת ממש בגדול, פתאום יש פה איזה רצף, שהוא גם רנדומלי, אבל אתה מנהל את הרנדומליות בצורה כזאת, שבסוף החודש אתה מושך. הבנת מה אני אומר? אני שואל, אתה אומר על שוק ההון שהוא רנדומלי, אני מנסה להבין למה התכוונת כשאתה אומר את זה. אוקיי, תסתכל על זה ככה, יש לך מיליוני שחקנים בתוך השוק. אמת. מלא שחקנים בתוך השוק, ואתה לא יודע מה היד של כל שחקן. נכון. כמו פוקר, אתה לא יודע מה היד שלו. וכשהוא יתחיל להניע ביליונים של דולרים, והוא בצד השני, בצורה נסתרת כמו אייסברג אורדרס, יתחיל להניע גם ביליונים של דולרים בלי להיחשף. ואז הצד השני יגיד, לא, אני ביחד עם האייסברג אורדרס, אני ביחד איתו. אתה כאילו פתאום נכנס לאיזשהו רנדומליות מסוימת, שאתה לא יודע בסוף מי ינצח, אבל אתה יכול לראות מי מנצח עכשיו. המונח. מה הכוונה? אני לא חושב שרנדומליות זה המונח. מה שאתה מנסה לתאר. אוקיי, למה? רנדומלי זה משהו שהוא קורה באופן לא צפוי לחלוטין, לא קשור, אין לזה שום רנדום. זאת אומרת, רנדומלי לחלוטין, בא אלינו משום מקום. שאתה אומר לי פה שאתה רואה אנשים שמוכרים וקונים מיליארדים, זה לא רנדום. זה גם אתה רנדום. רואה מה קורה. כן, אבל זה רנדומלי, כי אני לא יודע כמה בסוף הוא יהיה חזק וכמה עוד דקה הוא יישאר. עצם זה שאתה לא יודע, זה לא הופך את זה לרנדומלי. ובגלל זה, תראה, עכשיו אני הופך את זה נגיד, ולוקח את זה, לוקח את כל הרנדום הזה, בגלל זה אני אף פעם, גם החבר'ה, יש לנו מועדון סגור כזה, שאני כל פעם משתף שם המון תוכן, ואני עושה שם ממש גם בייס יומי. ובבייס יומי אני תמיד כותב למטה, אנחנו אף פעם, צריך לראות מה יהיה בפתיחה. אף פעם לא מסתמכים על מה שהיה. אף פעם. אני רוצה לראות מה המרקט עושה ביחס ללימיט. גם אני תמיד אומר את זה. קבוע. למרות שאני צודק, אתה יודע, אני אף פעם גם לא יותר מדי מתרגש מזה, כי אני יודע שיכלתי באותה מידה גם להיות טועה. זה לא... מדויק. בסוף מה שקובע זה הפתיחה ומה היה. דרך אגב, קצת לא נכנסנו לזה יותר מדי, אבל אני אישית רבע שעה ראשונה, 20 דקות ראשונות של הפתיחה, אני אוהב לראות מה קורה. אני אוהב לראות איזה מניפולציה קורית, איזה צד יותר דוחף יותר חזק, פחות חזק, איזה נזילות פגשנו, אתה יודע, איפה קרתה ספיגה משמעותית אחרונה. מושלם. זה אני תמיד אוהב לראות ברבע שעה, 20 דקות הראשונות. אני אגיד לך יותר מזה, שהגישה של צורכי אורדר פלו בכללי, כאילו כמשהו שלאט לאט קולטים עם הזמן במסחר, שלא לנסות לחרטות את מה שיהיה עוד רגע, לא לנסות להיות נביא, אלא בסוף אף אחד אין את הכוח הזה באמת, אנחנו משערים מה יהיה, אלא הכוח פה זה לראות מה קורה עכשיו, ולנהל את העסקה עכשיו. אם אני רואה את הקונים עכשיו איתי, אני איתכם. אם אני רואה שהם פתאום לא שם, אוקיי, אולי אני אחשוב רגע לצאת מהעסקה. כלומר, אני רואה מה קורה עכשיו, ועל סמך הנתון, אני אחליט אם לצאת או להיכנס. חד משמעית. זה הכוח של אורדר פלו. זה הסוד הגדול שאומרים. קריירת המסחר שלי, נגיד את זה ככה, שני מעברים מאוד מאוד דומיננטיים. המעבר הראשון שכל העולם שמע עליו וכל העולם ראה, זה מ-ICT לבוקומאפ, אבל יש הרבה שלא יודעים, ואני הרבה פעמים מספר את זה, שאני בכלל התחלתי כסוחר מתח בעולם הפורקס. ומתח, מי שלא יודע, זה כל היורו דולר, פאונד דולר, זהב נכנס גם בקטגוריה הזו קצת. נכון. והייתי סוחר בתיקי מימון, מן הסתם, בתיקים ממומנים, כי הייתי בתחילת הדרך שלי. ושם, כשאתה סוחר, אז הנכס שלך בעצם זה CFD. והברוקרים, מן הסתם, וחברות המימון, הם חברות שסוחרות גם CFD, מן הסתם. ויום אחד, אני מבקש משיכה. עכשיו, אני הייתי עושה שם סכומים יפים מאוד. המשיכה הזאת הייתה קרוב ל$50,000. מפי-אוט אחד מהחברה הזאת, שלא נזכיר את שמה. וכשאני מבקש את המשיכה, בדרך כלל, יום-יומיים, הכסף כבר היה טס אליך. ואני רואה שזה לא מגיע. יום, יומיים, 3, ואתה כותב להם בצ'אט, ואומרים לך עוד יום, עוד 24 שעות, עוד זה. כן. משכו אותי, אחרי שבועיים אני מקבל פתאום איזה אימייל גדול כזה, עם הרבה מלל, והטענה שלהם הייתה שעברתי על החוקים של החברה. לא פירטו איזה חוק, לא אמרו מה עשיתי, you broke the rules, payout denied, וסוגרים לך את כל הגישה לאותה חברת מימון.
וזה כף הראשונה שקיבלתי במסחר. ואז התחלתי לחקור את הנושא. התחלתי לבדוק איפה החברה הזאת רשומה. התחלתי לבדוק מה זה ברוקרים של CFD. התחלתי להבין למה הספרדים שלי מטורפים בכל עסקה שאני נכנס. התחלתי להבין למה אני מבקש לפעמים לצאת במחיר מסוים ויוצא במחיר הרבה יותר נמוך או הרבה יותר גבוה שלא ביקשתי, או לדוגמה אני שם סטופ באיזה מחיר וזה מוציא אותך, יכול להגיע גם ל-15 נקודות מאיפה ששם הם עובדים בפיפסים, כן. מאיפה שביקשת. ואז התחלתי להבין שכל השיטה הזו של CFD וכל חברות המימון האלה, רובן, אוקיי? יש דוגמת FTMO שהם מעולים ואין לי מילה אחת להגיד כן. עליהם, אבל רובן הגדול, רשומות באיים נידחים, ברוקרים ללא רגולציה, לא רשומים לא באיחוד האירופי ולא בארצות הברית. וכל השיטה שלהם היא בעצם שיטה שעובדת כדי שאתה תפסיד והם ירוויחו. נכון. הם עובדים בעצם בשיטה שנקראת A-Book ו-B-Book, נכון. למי שלא מכיר. נסביר את זה מאוד מאוד בפשטות, זה משהו שאני לא ידעתי אז, וזה אחד הדברים שגרמו לי לעבור לחוזים עתידיים. כי בחוזים עתידיים זה עולם אחר. בוא נסביר קודם כל חוזים עתידיים איך זה עובד, זה מאוד מאוד פשוט. לברוקר אין שום אינטרס שאנחנו נפסיד או נרוויח, זה לא מעניין אותו. נכון. הוא שולח את הפקודה שלנו לבורסה, ועל סמך זה הוא לוקח לנו עמלות. Okay? כן. ככל שאנחנו סוחרים יותר חוזים, אנחנו משלמים יותר עמלות, הוא מרוויח את העמלות, אנחנו סוחרים, כולם נהנים. כן. ברוקר שרשום בארצות הברית, עם רגולציה נוקשת, כן. אין לו אינטרס בנו. לעומת זאת, הברוקרים בפורקס, זה עולם אחר. הם עובדים בשיטה שבשלושה חודשים הראשונים בממוצע, שאתם סוחרים דרכם, אתם סוחרי B. מה זה בעצם B? יש לפעמים גם C, אני יודע. הם בעצם, כל עסקה שאתם פותחים, הם לא שולחים אותה לבורסה, נכון. הם פותחים עסקה נגדית לכם. נכון. זאת אומרת שאם אתם קונים, הם מוכרים, אם אתם מוכרים, הם קונים. הם בעצם המרקט מייקר, כאילו. בדיוק. כן. ובשיטה הזו, יש להם אינטרס מובהק בפרצוף שתפסידו. כן. וזו הסיבה גם שהספרדים שם מטורפים, וזו הסיבה שלפעמים הפיל לא קורה, וזו הסיבה שפייאוטים נדחים, כי בסופו של דבר, בשונה גם מחברות מימון בחוזים עתידיים, שיש שלב שבו אתם נהפכים להיות live funded traders, נכון. ושם אתם סוחרים על כספים אמיתיים, וגם שם אין שום אינטרס אם תפסידו או תרוויחו, שם הכסף יוצא מהכיס של חברות המימון, ושבא איזה ליאל קופל שדופק להם פייאוט כל שבוע, ופתאום רוצה 50,000, קח את האימייל, בוא תדבע אותנו, ולך תחפש אותם. אתה מבין? אני אגיד לך אפילו משהו יותר עמוק, על הצד האפל של התעשייה הזאת, אמרת תיקים אומנים, יש את ה-CFD שזה יותר הברוקרים, אני יכול לומר לך, שולחים לי מלא הודעות אחי. אני מבין שגם לך זה המצב שולחים לך... מה, לגבי מה? כל מיני ברוקרים של CFD, בוא תעבוד איתנו וכאלה. מלא, כל יום 6 הודעות לפחות. זה הדבר, מלא. הכי מפוקפק שיש, אבל חד גם... משמעית. אני אסביר לך גם, אני גם מכיר מישהו, אני לא אגיד את השם שלו, שעושה את זה, מה זה? והוא גדול מאוד, עכשיו אני אסביר, הוא גדול מאוד, הרבה מאוד אנשים מכירים אותו בתעשייה, הרבה מאוד מעריצים אותו בתעשייה, אבל זה שלו, והוא פשוט משווק חזק מאוד את כל הברוקרים שעובד איתם. הוא אומר, העמלות פה הכי טובות, העמלות פה הכי טובות, עכשיו מה הקטע? שלו? מה הקטע? כשמשווקים דבר כזה, ובן אדם נכנס, והוא סוחר בתוך זה, כשאתה מפסיד, אני מתחלק איתך ברווחים, כי אתה ברוקר שעכשיו הבאתי לך מלא אנשים, אני ואתה מתחלקים ברווחים. עכשיו, כלומר, הוא ידע מראש מה הולך לקרות, הוא ידע מראש מה הגישה שבה אותו סוחר נכנס אליה, שהוא בא לעשות כסף וזה וזה וזה, בסוף לוקחים ממנו הכל, במטרה מאוד מאוד ברורה, לקחת ממנו. וזה הצד האפל של התעשייה, שלא מדברים, ולצערי האמת שיש הרבה כאלה שהם מאוד מאוד גדולים בשמות שלהם. מאוד גדולים, אחי. שמה. וזה עצוב לי לראות את זה. כי סליחה שאני כותב אותך, פשוט אני ראיתי את זה בעיניים שלי, ראיתי אנשים שעבדו בפנים ושיתפו אותי, אפילו לא חיפשתי את זה, לא רדפתי אחרי, דברים, אתה מדבר עם מישהו שמכיר מישהו שנמצא בפנים, עמוק בתוך התעשייה, שתף. וזה טירוף, אחי, זה... בסופו של דבר, אני תמיד אומר לתלמידים שלי, וגם לאנשים קרובים אליי, אתה יכול לקבל את הכפה, אתה יכול ליפול, אתה יכול לאכול איזה עקיצה ממישהו, יכולים לדחות לך פייאוט, חברת המימון יכולה פתאום להחליט שהעסקה שלך לא כשרה, לבטל אותה, הכל יכול לקרות לך. בסוף, השאלה של איך אתה מסתכל על זה. אני, כל החיים שלי ראיתי מטרה מול העיניים. שום דבר לא יעצור אותי מלהגיע למטרה הזאת. אם אני החלטתי משהו שהוא יקרה, זה יקרה.
ייקח שנה, ייקח שנתיים, ייקח 10, אני אגיע לשם. מדהים. אם אתה נופל על בן אדם כזה, בתור תלמיד או בתור סוחר, וקרה לך מה שקרה לך, גילית את זה אפילו, אוקיי? או אפילו נפלת חזק. הכל שאלה של הריאקשן. מסכים. מה התגובה שלך? כאילו, מה אתה עושה? כולם נופלים על התחת. אם אתה בוחר עכשיו לבכות, להגיד למה זה קרה דווקא לי, למה דווקא עשו את זה לי, למה זה מגיע לי, למה אני מכולם, אתה לא תוכל להתקדם. נכון. מצד שני, אני הסתכלתי על זה בחיוך, אמרתי, אוקיי, סבבה, כמה עלה לי התיק אצלם? $200, $250. מה שלחתי להם כמה עשרות אלפי דולרים, הכל בסדר, אני בטוטל, אני מורווח עליהם, אני אחפש את עצמי מחדש, ותראה איזה יופי, שהתקדמתי משם לחוזים, ואז משם אתה מתקדם עוד, ולאט לאט, אבל אי אפשר לעשות את ההתקדמות הזאת, אם אתה כל הזמן בוחר להישאר מאחור. לגמרי. וזה מתחבר לבחור הזה שסיפרת עליו. אז אני, עוד פעם, לא אוהב להתבטא על אנשים אחרים, בטח לא אנשים אני גם לא אומר שמות בגלל זה, אני לא... זה שלו. זה שלו. כל אחד יעשה מה שהוא בוחר ומה שהוא רוצה. בסוף אני חושב שבן אדם שנכנס היום למסחר, הוא צריך להבין שהכוחות שהוא סוחר איתם או דרכן, אין להם שום אינטרס בו. אין להם שום אינטרס שהוא יפסיד או ירוויח. כן. וכל הברוקרים שאני עובד איתם, בין אם זה טרייד עובד, בין אם זה מ-MP, בין אם זה אינטראקטיב, כולם עובדים באותה שיטה. הפקודה שלך נשלחת לבורסה, מזה נגזרת עמלה לברוקר, סלמת, שלום על ישראל. מדהים. אני חושב שיותר מזה, גם כמסחר או עסק או יזם או פרויקט שאתה עושה, חייב ליפול על התחת, אחי. ברור. אתה חייב ליפול, אתה לא עושה את זה בצורה מכוונת, כמובן, בסה, אם זה יצטרך בפעם הראשונה, מדהים, איזה כיף. אין מה לעשות, אחי, יותר כמה פעמים נפלתי על התחת, עזוב מסחר, תשמע, מעבר למסחר, אני עושה עוד דברים בחיים, ונפלתי כל כך הרבה פעמים על התחת, אם זה משותפים, אם זה אנשים בכללי. אחי, שאתה אומר, אם עכשיו על כל פעם כזאת אני אבכה, אחי, איפה אני אגמור בסוף? אתה חייב ליפול, וליפול מהר ולקום מהר. לקום הכי מהר שאתה יכול. יאללה, דפדף את זה. ככה גם במסחר, אין מה לעשות. אתה יודע, זה מאוד מתחבר לי, אנחנו אמנם בפודקאסט הזה יותר דיברנו על מסחר, פחות פן אישי, אם תרצה נעשה עוד פרק על פן אישי בכיף. אני אשמח, אחי. חד משמעית, אז... היה לי מאוד כיף, אחי. אתה יודע, אני... לא דיברנו על זה כל כך בפרק, אבל אני הייתי... כשיצאתי לעולם האמיתי, אז התחלתי לעבוד בעסק של אבא שלי, ואני חיפשתי כל הזמן את מה שאתה אמרת. אצל אבא שלי הכל היה קל. אצל אבא שלי הכל היה מונגש לי. מעניין מה שאתה אומר. אני קיבלתי כל מה שרציתי, כל מה שרציתי בלי להתאמץ. רק עצם היותי קיים. ואני חיפשתי, לא. אני רציתי לרדת למטה, רציתי להתחיל מאפס, כי רציתי להיחשל. אתה מבין? אני חיפשתי להיחשל. אנשים היום בורחים, אנשים רוצים קל, אנשים רוצים, נכון. תן לי. אנשים רוצים פה. אתה מבין? לא. אתם צריכים, כל מי ששומע אותי, ויכול לקחת ממני השראה, באמת, מדבר איתכם בן אדם שהיה לו הכל בחיים, ובחר מבחירה להתחיל מהקרקעית. מדהים. זה הכי טוב, זה הכי טוב. בסופו של דבר, בן אדם שלא רוצה לצמוח מלמטה, ולא רוצה לעבור דרך, ולא רוצה לקבל לא, ולא רוצה לקבל סתירה, ולא רוצה ליפול, הוא לא יכול להצליח. שזה מסר מדהים, אחי, ואני חושב שיותר מזה, אנשים באמת צריכים להבין שהם חייבים ליפול לתחת, וחייבים לעבור את הדרך הקשה, כי אז אתה לא נבנה. אתה לא נבנה באופי שלך, אתה לא יכול להיות באמת מוצלח, איך אני אקרא לזה באמת, אחי. אמת. זה מדהים, אחי. וואלה, היה לי ממש כיף איתך, אחי. תשמע, איזה מלך אתה, אחי. תותח, משה. איזה גבר. שלי יקר. תודה רבה שהזמנת אותי. יאללה, בואו, יאללה. מקפלים את הדברים.